השלישי. והטורקים? טבחו בארמנים. תשובה לא מלאה. וגם בכורדים. נורווגיה. הלימודים בבתי הספר והגנים אמורים להכין את ילדינו לקראת החיים המורכבים בישראל. משרד החינוך, בשיתוף תנועת אם תרצו, פיתחו באחרונה תוכנית ייחודית שמיושמת בגנים רבים, כמו הגן הזה בתל אביב. היום, ילדים, אנחנו נדבר על המילה שלום. מי יכול להגיד לי מה צריך כדי לעשות שלום? איזה שלום? עם מי נעשה שלום? אין בכלל עם מי לדבר שם. נכון לי, אין עם מי לדבר שם. הייתי שמאלנית אבל התפכחתי. הוכח, עקירת יישובים לא מופיע שלום. אז למה בעולם כועסים עלינו? הבעיה שלנו זה הסברה. צה"ל צבא מוסרי. הבעיה שלנו זה הסברה. רגע חמוד, אבל עוד ילדים רוצים להגיד את התשובה הזאת, נכון? אנחנו לא רוצים לגדל פה גורים, אנחנו מלמדים אותם גיאוגרפיה כבר מגיל צעיר. הנה ישראל הקטנה שלנו במזרח התיכון. מי יודע? הבעיה שלנו זה הסברה. כן חמוד, אבל עוד לא גמרתי את השאלה, נכון? מי יודע איך קוראים לשאר העולם? אנטישמיה. עכשיו, אתם רוצים שנשחק בשלא יטיפו לנו מוסר? איטלקים. חברו לנאצים בשואה. צרפתים. משטר וישי. והטורקים? טבחו בארמנים. תשובה לא מלאה. וגם בכורדים. נורווגיה. הרגו את כל הסלמונים. אז מה אנחנו אומרים לעולם? שלא יטיפו לנו מוסר, לא יהיה עוד רעי. תן להם את יהודה ושומרון והם ירצו את חיפה, ככה זה ערבים. אנחנו אומרים פה ערבים חמודה. סליחה, נטל דמוגרפי. הסתיים לו עוד מפגש, למדנו בו נושא חדש. ועכשיו ילדים כולם לקום לשירת ההמנון.